הגענו לפלמה דה מיורקה כדי לבחון את ה-NX החדשה, או בעצם להתרשם מה-NX החדשה, אבל כל זה יקרה רק מחר, ובינתיים אנחנו מתרשמים מהיופי של האי הספרדי המדהים הזה, וקבוצת האיים הבלרים, יחד עם מנורקה ועם איביזה, באמת מקום מדהים, עם הרבה מאוד נוף, הרבה מאוד טבע, משהו שהמקומיים די מקפידים לשמר, עם הרבה מאוד מסעדות, בתי מלון מיוחדים, חופים מדהימים, ועד שנפגוש את ה-NX שלנו, אנחנו מקבלים הזדמנות לטעום את ה-ES המחודשת, שנחתה בישראל ממש בימים האחרונים, ובלקסוס כבר התחילו למכור אותה, והנה היא כאן לפנינו. הם מאוד מתעקשים להסביר שלא מדובר במכונית חדשה, זה לא דור חדש של המכונית, אבל יש כאן לא מעט שיפורים טכנולוגיים בתחום הבטיחות, בתחום הנסיעה, איכות הנסיעה, היגוי ועוד הרבה דברים אחרים שהם מתעקשים לספר עליהם, ואנחנו בשעתיים האחרונות נסענו על המכונית הזאת והתרשמנו ממנה מאוד. אני לא בטוח שהדגם הספציפי הזה ברמת הגימור הזאת תגיע ארצה, ועוד מעט אתם גם תבינו למה, אבל מדובר בעצם במכונית שנחתה בישראל ב-2018, המחליפה של ה-GS. הם מדברים על זה שמדובר בדגם הסדן הנמכר ביותר שלהם, ובכלל הדגם השני הנמכר ביותר של לקסוס בעולם, אחרי ה-RX, מי לא רוצה SUV גדול כמו RX, אז זה הבא בתור. יכול להיות שה-NX החדש קצת ישנה את העניינים האלה, אבל נשמור את ה-NX להזדמנות אחרת, וכבודו במקום המונח, נדבר גם עליו כשיגיע הרגע. אבל בינתיים, בואו נתרשם ממה שהם לפחות סיפרו לנו, וגם אפשר לראות ככה, ממש במבט הראשון, את הגריל החדש שהמכונית הזאת קיבלה, הרבה יותר מעניין, הרבה יותר מיוחד, שונה ממה שהכרנו בעבר. אז בעיצוב החיצוני זה הגריל החדש, עוד אפשר לראות את הפנסים שקיבלו את הטכנולוגיה החדשה, אני מדבר על הפנסים האלה שקיבלו את הטכנולוגיה החדשה, כי על המכונית המנוע שלה עובד, ניגע גם במנוע עוד רגע אחד, ומדובר לא סתם בפנסים אלא במערכת תאורה סופר חכמה שיודעת להבדיל ולנטרל כלי רכב שמגיעים ממול כדי לא לסנבר אותם, יודעת להבדיל בין הולכי רגל, רוכבי אופנועים, אופניים, מכוניות ועוד עצמים אחרים, ועוצמת הבהירות והחדות של קרני האור של המערכת הזאת הרבה יותר טובה ממה שהיה בעבר. בעצם מדובר בעליית מדרגה, והם אומרים שמדובר במערכת התאורה והפנסים הקדמיים הטובים ביותר של לקסוס ידעה לייצר מאז ומעולם. עוד שינויים בעיצוב החיצוני, מעבר לפנסים והגריל, צבעים חדשים, שניים, שלושה צבעים חדשים שהם מוסיפים, אני חושב ששני צבעים חדשים שהם מוסיפים אל המגוון של הצבעים שיש למכונית הזאת. הם קוראים לזה ביזנס קאר, ככה הם מכנים את המכונית הזו, ביזנס קאר. לא מכונית מנהלים, לא מכונית משפחתית, לא מכונית פאר יוקרתית. היא פאר ויוקרתית, אבל הם לא הולכים על זה, הם כל הזמן משתמשים במותג או במונח ביזנס קאר, ומנסים, כן, לתת לה איזושהי תדמית של אנשי עסקים מהודרים וחשובים שיבחרו לנסוע במכונית הזאת. הצצה שנקבל עוד מעט פנימה תסביר לנו גם למה. אז מעבר לצבעים שנוספו גם חישוקי גלגלים, הם הוסיפו עוד שלושה עיצובים שונים ומידות של 17, 18, 19 לחישוקי הגלגלים, ובסך הכל המראה החיצוני שלה בגדול מבחינת המידות לא השתנה שום דבר. בסיס הגלגלים שלה נותר 2.87 מטרים, תא המטען 454 ליטר. הנה הזנב היפה של המכונית הזאת, ואנחנו עם ה-ES300H, ורגע לפני שניכנס פנימה ונצלול אל הדברים הקטנים יותר, הנה עוד מבט אחד ככה מבחוץ על המכונית, ותודו שהיא יפה ומרשימה, היא באמת כזאת, ויש לה את הקטע המכובד שלה. נסתכל פנימה, גם פה יש כמה שינויים, ואחד השינויים המאוד מאוד מעניינים הוא כמובן מסך המולטימדיה, 12.3 אינץ', מסך מולטימדיה. עכשיו זה כבר מסך מגע, כל הכבוד לקסוס, ברוכים הבאים אל העולם, סוף כל סוף זה מסך מגע. הם לא ויתרו על השעון האנלוגי, אני מתנצל קצת על עוצמת התאורה, אנחנו בשעת בין ארבעים, לא ויתרו על השעון האנלוגי, אבל הם שילבו אותו בתוך מסך המולטימדיה, וזה הדבר היפה שהם עשו כאן, שינו גם את הקונסולה הזאת, הרבה יותר מכובד ויפה, קצת אמריקאי, קצת אולד סקול, אבל זה באמת בסדר.
ותראו למשל מה קורה כשאני נוגע במתג של הטמפרטורה, איך זה יופי. אני גם יכול להחזיק את זה קבוע והגלגל עולה, כמובן בקרת טמפרטורה נפרדת לשני הצדדים בנפרד, צד אחד 21 מעלות, צד אחר 18.5 מעלות, חימום ועברור למושבים, הכל מושבי אור, וילון אחורי שאפשר לשלוט בו, מספיק שמכניסים לרוורס והוילון האחורי יורד. ואם כבר מדברים על רוורס ועל מצלמות, אז תראו את הדבר הזה. גם נסגור את הדלת. כן, למכונית אין מראות צד, יש לה מצלמות וידאו, גם כאן וגם בצד השני, ומצלמות וידאו מקרינות את מה שהן רואות על מסכים פנימיים כאלה שהורכבו כאן בצורה ש... זה לא טבעי. זה לא טבעי, זה שונה ממה שאנחנו מכירים במכוניות עם מצלמות מובנות שאנחנו כבר פגשנו או יודעים שהן קיימות, כמו למשל באאודי, אפילו בהונדה הקטנה החדשה, המצלמות האלה, בהונדה E, יש את המצלמות האלה, ואז אנחנו מקבלים פאנל בתוך המכונית, כאן, באזור הרמקול, מקבלים כאן איזשהו פאנל שאפשר להסתכל עליו ולראות את מה שהמצלמה מראה. מכיוון שהם לא רוצים לשנות את זה יותר מדי, לא רוצים לשנות יותר מדי, ומשאירים את הדבר היפהפה הזה כמו שהוא, עם המערכת של מרק לוינסון. תראו, שלושה זיכרונות רק לצד של הנוסע, שלושה זיכרונות, יפה. אז אנחנו מקבלים בעצם שני צגי וידאו, ואין לנו מראות, ואנחנו צריכים להתחיל להתרגל למה שמראה לנו צג הוידאו. ואם אני אותת למשל כאן, אופה, ראיתם? הזווית נפתחת, אם אותתתי ימינה, הבליינד ספוט הופך להיות הרבה, הנה, ועכשיו האיתות נסגר, והמסך חוזר לגודל הרגיל שלו, הנה עוד פעם, איתות ימינה, ומיד נפתח לי שדה ראייה גדול יותר, שמראה לי גם עם הפסים הכחולים את המרחקים, אם הייתה שם מכונית, הוא היה מראה לי את המרחקים של המכונית ממני. מאוד חכם, מאוד יפה, מאוד מתקדם, מאוד מתקדם, ואני מקווה שבדור הבא של המכונית הזאת הם כבר ימצאו את הדרך איך לשלב את זה פנימה ולהכניס את זה לתוך הדלת או לתוך הדשבורד בצורה כזאת או אחרת, כדי שזה יהיה בילט אין, זה יהיה מובנה, זה יהיה חלק מהעיצוב ולא איזשהו מיני טאבלט כזה שבולט החוצה, כי בעיניי זה קצת פחות. הנה, אפשר לראות את זה מהצד, ככה זה נראה כשנכנסים אל המכונית. זה לא מפריע או משהו, ממש לא, מבחינת המידות שלו זה ממש לא מפריע, אבל כשרוצים להסתכל על משהו ואתה רוצה את זה בצורה מושלמת, אז אתה רוצה את המיני טאבלט הזה ככה בצד. הנה שוב רואים אותו מכאן, ובצד השני לא ניתן להזיז אותם, דרך אגב לא ניתן להזיז אותם בזוויות כאלה אחרות, הזוויות שלהם קבועות כלפי הנהג. וכמו שאמרתי, גם מסך המולטימדיה, הנה עכשיו אפשר לראות את זה קצת יותר טוב, גם מסך המולטימדיה שגדל, התקרב אל הנהג בעשרה סנטימטר, כי זה מסך מגע. אז תודה רבה לקסוס, תודה רבה, זה הרגע, זה הזמן להגיד לכם באמת תודה שעזבתם את המסכים הישנים, למרות שיש פה עדיין את השיטה המוכרת הזאת עם משטח המגע, הפד הזה שאפשר לנווט כאן, אבל גם אפשר לעשות את הכל בנגיעה, ולא צריך להשתמש בפד הזה מי שיש לו קצת בעיה של רגישות באצבעות, וזה בורח ומשחק. אז הנה עוד קצת חידושים מבחינת הכיסאות שאפשר להזיז אותם, גם אם אתה יושב אחורה, אתה יכול לשחק עם הכיסא הזה, אם אני יושב כאן, אני יכול לשחק עם הכיסא, לקרב ולהרחיק אותו, כדי שיהיה לי כאן פחות צפוף. אמרתי, זו אותה מכונית מבחינת הוויל בייס שלה, זה לא השתנה, אבל רמת הגימור הזאת פשוט מדהימה, והצבעים שהם בחרו למכונית שאני קיבלתי יוצאים מן הכלל. על איכות החומרים אין פשוט מה לדבר, אין פשוט מה לדבר בכלל בדבר הזה, פשוט אין מה לדבר בכלל. מה שכן אפשר לדבר וכדאי לדבר, הנה קצת מצפצפת המנוע. רגע לפני שנדבר על הדברים האחרים, אז נזכיר רק את המנוע. מדובר באותה יחידת כוח היברידית, האספק 218 כוחות סוס, מנוע 4 בוכנות, 2.5 ליטר, נותן את ה-178 כוחות סוס שלו, נכון, עוד 40 כוחות סוס תוספת מהיחידה החשמלית, ככה בצורה משוקללת זה 218 כוחות סוס. המומנט 25 כגם, או 43 כגם, סליחה, והזינוק מהמידה ל-100 תוך 8 שניות. המהירות המרבית היא 180 קילומטר לשעה, המכונית הזו מוגבלת ל-180 קילומטר לשעה, וצריכת הדלק של המוצרת שלהם היא משהו כמו 5.2
ליטר ל-100 קילומטר. הם בדקו את זה, הם הוכיחו את זה, הם נסעו כאן במיורקה הרבה מאוד כדי לראות שזה באמת עובד. מדובר במנוע עם מחזור אתקינסון חסכוני ויעיל, עם נצילות טרמית של יותר מ-40%, וזה אומר שזה הנתון הכי גבוה בכלל לדעתי בקטגוריה, אם לא בתעשייה, מבחינת נצילות טרמית של מנוע. זה מה שאתה רוצה להגיע לנצילות טרמית של מנוע. תיבת ההילוכים גם היא לא השתנתה, אוטומטית, 6 מהירויות, יש גם פאדל שיפטינג כמו שראינו מאחורי ההגה. נמשיך ונסתכל קצת על המכונית, כי העיצוב שלה פשוט פשוט יפהפה. ועוד דבר אחד שהתרשמנו ממנו בצורה מאוד משמעותית והם דיברו עליו, זה נושא איכות הנסיעה ואיכות הנהיגה. הם שיפרו כאן שני דברים, הם חיזקו את השלדה, הם שיפרו את המתלים האחוריים, הם טיפלו במערכת הבלמים, הפכו אותה להרבה יותר פרוגרסיבית, נעימה, נשלטת, ומערכת ההיגוי. על כל זה פשוט חוויה. המכונית הזאת לא שמחה לפגוש את הכבישים המפותלים פה במיורקה. המכונית הזאת גם לא כועסת ומתעקשת לפגוש את הפיתולים כאן בכבישים ההרריים במיורקה. המכונית הזאת פשוט נהנית. היא נהנית לנסוע בכבישים המפותלים. רמת הביטחון העצמי שהיא משדרת עם ההיגוי שלה זה משהו שאני לא חוויתי. ואם כן, אז במעט מאוד מכוניות בחיים שלי. אני מניח שמי שיקח נסיעת מבחן במכונית הזאת וינהג בה ממש, אפילו הוא ינסה לדחוק אותה, יגלה לבד עד כמה הנהיגה במכונית הזאת באמת חוויה אחרת. היא שקטה מאוד, היא נעימה מאוד, היא רכה מאוד לנסיעה שלה, מתקלת יפה מאוד את הכבישים. חלק מהכבישים פה במיורקה משובשים ולא חלקים, כבישים אחרים קצת יותר נעימים, אז היא מגיבה יפה מאוד גם ללחיצה על הדוושה, אבל יותר מכונית שאוהבת לשייט, והיא מכובדת והיא מיוחדת בעניין הזה, ואיכות הנהיגה בה ואיכות הבלימה שלה עלתה פלאים ביחס ל-ES הקודמת. פשוט ככה, אם חשבתם שה-ES הקודמת הייתה מצוינת, אז זאת עולה פלאים. ועוד דבר אחד שעולה פלאים, מדובר במערכת בטיחות הטובה ביותר שהייתה להם ב-ES. מדובר ב-Lexus Safety 2 עם תוספת של כל מיני פיצ'רים חדשים. היא מזהה הולכי רגל, כן, היא מזהה הולכי רגל כולל בחשיכה, לא בחשיכה ועלתה מוחלטת, אבל היא מזהה הולכי רגל בחשיכה. היא יכולה להתחמק גם מהתנגשות בהולך רגל, גם מרכב אם פונים ימינה ואז מגיע רכב בנתיב שלך, היא יודעת להתחמק ממנו, לזהות ולהתחמק ממנו. היא מזהה כלי רכב בנסיעה ממול כמובן ומתחמקת מהם, רוכבי אופנועים, רוכבי אופניים. ומדובר בעצם במערכת הבטיחות הטובה ביותר של ה-ES מאז ומעולם. ב-NX יש עוד כמה שיפורים מעבר לעניין הזה. ה-NX מקבלת את המערכת שנקראת Lexus Safety 3, אבל כאן היא מקבלת את ה-2.0 פלוס, ככה הם מכנים את המערכת הזאת, מערכת הבטיחות של Lexus 2.0 פלוס, עם כמה פיצ'רים מאוד מעניינים. ו... היא כבר בארץ, אני לא יודע, עוד פעם, עם הדגם הספציפי הזה, עם רמת הגימור הזאת, עם המראות של מצלמות וידאו וכל מה שהראיתי קודם, נמצאת בארץ. יש את זה, המסך הוא 12.3, זה אני בטוח שנמצא במכוניות האחרות, כל המצלמות וכל הדברים נמצאים במכוניות האחרות, אבל לגבי התוספות המיוחדות הללו, אני לא בטוח אם הביאו את רמת הגימור הזאת, אבל מי שירצה אותה, אני בטוח שהוא יוכל להזמין ולקבל. מדובר באמת במכונית מאוד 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 משוכללת. אז זהו, זו הייתה הצצה קטנה, זו הייתה טעימה ממה שאנחנו פגשנו וראינו כאן בשעתיים שלוש האחרונות עם ה-ES, כאשר המטרה שלנו זה ה-NX, שאותה אנחנו הולכים לפגוש מחר, ויהיה לנו גם ולוג בעניין הזה, חברים. אנחנו נהיה גם עם הסיפור של ה-NX ולא רק עם הסיפור של ה-ES. אז מאחלים לכולכם המשך ערב מצוין ודרישת שלום חמה בבית. ניפגש בהמשך.